שלום לכם. אני מזמין אתכם לתענוג אינטלקטואלי צרוף. ארבע פגישות יחד עם הפרופסור דוד פסיג, והנושא הגדול הוא מה יקרה עם בנימין נתניהו בתום המלחמה. זה היה מסע כולו כיף, כיף אינטלקטואלי. תענוג. הפרקים. האם נתניהו הוא גדול המנהיגים של ישראל? לא יודע מה אתם חושבים בעניין הזה, אבל אחרי הצפייה בפרק הזה יהיו לכם מחשבות חדשות. איך יתפס נתניהו, בראי ההיסטוריה, כלומר, בעתיד, איך העתיד יסתכל עליו אחורה? איך ייראה ומהו האידאל של המנהיג הבא או של המנהיגות הבאה? אנחנו הרי עוסקים עם עתידן, אז הוא ינסה לצפות את העתיד. ואחרון, אחרון חביב, שהוא ממש קשור בעניין, ועדות חקירה בארץ ובעולם. האם בוועדות חקירה לומדים את האמת? ואולי להפך, ועדות החקירה מכסות על האמת. כל זה בסדרה הבאה שלנו, מה יקרה עם בנימין נתניהו בתום המלחמה, ואתם מוזמנים. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. היות והקימו ועדת חקירה אחת, והקימו ועדת חקירה אחת, גורלנו לחזור על אותה תופעה, התופעה שהייתה ב-73 עם המודיעין, והתופעה שהייתה ב-23 עם המודיעין, וכמעט הייתי אומר שלאור מה שאני קורא ושומע אנשים בשנים האחרונות, בסופו של דבר המודיעין נועד לכישלון. אני מאמין באמונה שלמה שזו הבעיה. שהמודיעין, תגיד כן. את זה. שהמודיעין, המתודות שלו, לא בנויות. אין מערכת מודיעין בעולם שהצליחה לחזות מאורעות גדולים בהיסטוריה. פה, בשם, מישהו עבר, לקח נשק, עשה, הלך לפיגוע, זה יותר קל. אבל אירועים גדולים, אף אחד לפני מלחמת העולם השנייה לא אמר, הולכת להיות מלחמת העולם השנייה, אף אחד מלחמת העולם הראשונה. כל ההיסטוריה מלאה בכך שהמתודה של איסוף והערכה של מה שיש בידיך, זה לא מספיק. כי אתה לא יודע גם כוונות. האיסוף לא מראה לך כוונות, הוא מראה לך יכולות. ואתה צריך להבין, כדי באמת להפוך את המודיעין להרבה יותר משוכלל, אתה צריך להבין מחזורים בהיסטוריה, אתה צריך להבין את הכוחות המניעים של תהליכים, אתה צריך להבין את האילוצים של מדינות, בגללן הם יוצאים למלחמות. אילוצים, לא רק כוונות, כי יש, אנחנו היום יודעים שהקרקע עליה אתה יושב משפיעה עליך, לא רק הגבולות, אלא הטופוגרפיה שלה, מזג האוויר משפיע עליך, בכלל כל זה לא נכנס בכלל לשתוך השיקולים. מה המיוחד ביהדות? זה האחדות, זה הייחוד, זה שיש איזה הולינס, וולינס, לא הולי, אלא וולינס, אחדות, אל אחד, הרעיון הזה של, שיש פה מערכת שלמה שהיא מחוברת עם כל מורכבותה. והמורכבות והסיבוכיות שלה, זה מה שעושה אותה כל כך מושלמת. ולכן, פה הרעיון של אחדות, לא אלים, כל אחד מביא משהו אחר, אחד מביא מים, אחד מביא איזה שמש, אחד מביא, לא, שזה וולינס, אחדות. הסבר אחד. דוד פסיג, כשאני מסתכל על עיניך, אני מקווה שהמצלמה ראתה את עיניך ותזיק בעיניך, עד בה אתה מדבר על האחדות בתוך הריבוי, זה השם שיקרא לזה, אתה כולך, אתה אוהב את זה, נכון? אתה אוהב את היהדות. מת על זה. וחבל שחבר'ה לא מכירים את זה טוב פה בארץ. מכירים רק את הדברים הרדודים, תניח תפילין, תעשה כלי שני, אל תאכל במזלג הזה, תנעל נעליים קודם כל שמאל וימין. זה חבל מאוד, זה היהדות שאותי לימדו, אני גם מגיע ממשפחות של הוגים, זה יהדות... הוגים מזרחים צריך לומר. הוגים מזרחים. שיש הבדל גדול, כן, גדול, כן, גדול. כן. שיש בהם דרך אגב גם מדע,
סבא רבא שלי, הוא היה כימאי, אבל הוא היה גם רב שלמד קבלה.